שלום. היום אנחנו באזור מעיין חרוד. האזור הזה כל כך יפה, ויש פה כל כך הרבה היסטוריה. בואו. לא כל יום אתה שותה קפה עם יהושע ואולגה חנקין, במטבח שלהם. כן! שמאל. מכה, שמאל למטה. ימין. ימין למטה. מכה אנכית. שמאל! זה קשה. הדרך ארוכה ומפותלת. אני הולך ונח. כמה ארוכה היא הדרך. מבאר שבע לירושלים זה ארוך נורא. בוא שוקי, בוא ננוח לנו פה. נשב רגע. הופה. בדיוק. ננוח שוקי. אין כמו הדרך לירושלים. בוא, יש לי פה משהו בשבילך שוקי. רגע, תחכה. רגע חמוד, הנה, מה זה? האוכל. עולים לרגל. חג הפסח מגיע, ושוקי הוא לא יודע. בכל מקרה, אני מקווה לפגוש איזה הלך בדרך, כי אתם יודעים, את קורבן הפסח לא מקריבים לבד. בחבורה, כן? ושוקי הוא לא יודע. איפה אתם, ילדים? שנייה אחת אני מפנה את הראש, ג'יפי לוקח אותי למקום אחר. עכשיו, אנחנו באמת הביאר. יואו, גדי, איזה גובה. גדעון מפתיע את האויב. הוא מחלק לכל אחד מהלוחמים לפיד שמכוסה בכד חרס ושופר. וכך, באמצע הלילה, הם מגיעים למחנה מדיין שיושב כאן בעמק. אין על השקיעה. האמת ששקיעה זה גם זמן טוב להזכיר מה שדיברנו על כיוונים, נכון? צפון, דרום, מזרח, מערב. הרי השמש שוקעת תמיד במערב, וזורחת במזרח, זה הצד השני ממול. אז אם שם מזרח ושם המערב, הצפון הוא שם. ירושלים, לשם מועדות פנינו. אהלן. טובים, אדוני. מה העניינים? מצוין. מכניס את הרגל. אני מלביש לך את הרתמה. חברים, אני פה בארץ האיילים, באומגה. הכי גדולה במזרח התיכון. הגדולה במזרח התיכון, מקום שני בעולם. אם הייתם יודעים כמה אני מפחד, אימא'לה. חברים, אני מחובר ומוכן לצאת לדרך. אז עד שאני אגיע לנקודה הבאה, או עד שנגיע ליעד הבא שג'יפי ייקח אותנו, תחזיקו לי אצבעות. להתראות.